Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. איך הצלחת לצלם את זה? Jak pan zdołał to sfotografować? Razu jednego przez znajomych, którzy pracowali na dworcu, a dworzec Radegast był za gettem. פעם אחת כשאנשים שעבדו, On się łączył z gettem, ale nie tam nie wolno było wchodzić. עבדו ברדגסט, Bahnhof Radegast. Radegast. רדגסט, לתחנת הרכבת רדגסט, עבדו שם אנשים מכירים? Tam stały pociągi, שם עמדו, które szły na Oświęcim. שם עמדו רכבות שנועדו לאושוויץ. Razu jednego jako sprzątacz dostałem się na ten dworzec. פעם אחת בתור מנקה הצלחתי להיכנס לתחנת הרכבת. Koledzy zamknęli mnie w składzie cementu. החברים סגרו אותי בתוך מחסן מלט. Siedziałem tam od 6 rano do godziny jakiejś 7 wieczór, aż Niemcy odeszli i transport odjechał. הייתי שם משעה 6 בבוקר עד 7 בערב, עד שהגרמנים הלכו והטרנספורט נסע. Widziałem, jak odchodził transport. ראיתי כשהטרנספורט יצא. Słyszałem krzyki. שמעתי צעקות. Widziałem bicie. ראיתי מכות. הכאות. Widziałem, jak do opornych strzelali. ראיתי איך שירו בהם. Jak ich zabijali. כשרצחו אותם. אופורנר, את המסרבים, כן? את מי? לא, קוגו. הוא אמר, קוגו. ראיתי כאשר מכים ויורים במסרבים. במסרבים. Ja przez sęk w desce, sęk, dziura, zrobiłem kilka zdjęć. על ידי חור בקרש עשיתי כמה צילומים. זה אחד מהם שאתה מחזיק ביד? Jedno jest właśnie z tych zdjęć. תודה. זאתי אחת מהתמונות האלה. גם זה. איתו. I również to zdjęcie. Po pół godzinie, czy po godzinie, czy też po paru minutach, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie tego samego dnia, bo już byłem tylko jeden raz. גם זאת באותו יום, כי רק פעם אחת הייתי, כעבור זמן מה. טוב. תודה. כן, מר האוזנר. בבית המשפט, אני מסכים כי כל אחד מארבעת האנשים הנזכרים בבקשות של הסנגוריה יש לו אינפורמציה על הנאשם ויכול להעיד על עניינים הקשורים בהאשמות נגדו. לצערי עליי להודיע כי בעינינו ארבעה אלה עבריינים על פי חוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם. פרופסור דוקטור סיקס יש לו יד בפעולות המוקדמות של הנאשם. היה ממונה עליו, זה נכון, אבל מלבד זה הוא היה גם מפקד איינזץ קומנדו בברית המועצות.
ויש לו יד בפעולות האיינזצגרופן שם. רגע. לפיכך, אם הוא יבוא לישראל, יהיה צורך להעמידו לדין. אינני מתנגד לכך, אני תומך בבקשה, אם הסנגוריה צריכה את העד הזה, שהוא ייחקר במקום מגוריו. טוב, יש להניח שאתם לא תיתנו לו אשרת כניסה לאחרי מה ש... אם הוא יבקש להיכנס, ניתן לו אשרת כניסה, תיתנו נעצור לו. אותו ונעמיד אותו לדין. טוב. אני מבקש שקט. אין מדברים פה על דברים מצחיקים. אבל הואיל ואני מניח שאף אחד מן העדים לא ירצה להסתכן בכך, אינני רואה את זה כאפשרות מעשית לצורך פתרון הבעיה שבפנינו. ולכן מבחינה מעשית אני אומר, אני תומך בבקשת הסנגוריה. לא, אדוני מבין שאנחנו צריכים לדייק פה, כן? אדוני, אבל אני... כן, שמעתי את תשובת אדוני. כן, שמעתי את תשובת אבל אדוני. הסנגור מבקש את החקירה הזאת או כאן או בחוץ לארץ. כן, ולכן לכן שאלתי, מה בבקשה. עמדתכם? אם העד רוצה לבוא לכאן, הוא יכול לבוא, אבל אני אינני רואה את זה כמעשי, מפני שאני מודיע מראש שהוא ייעצר ויועמד לדין. זה ברור. אז אינני מניח שהוא ירצה לעשות זאת. טוב, מה שהוא ירצה לעשות, זה בבקשה. לכל היותר יוכל להגיד לנו הסניגור, ואולי גם הוא לא. בבקשה. אני ברגע זה אינני דן על נוסח השאלות, אינני רוצה גם להתווכח על זה, אני מניח שכל עד יידרש להעיד רק על דברים הידועים לו. השאלה מספר 6, למשל המוצעת לדוקטור סיקס, היא מאוד רחבה. האם אי פעם הנאשם פעל נגד ההוראות שלו? אני מניח שצריך להגביל את זה במידה שהדבר ידוע לדוקטור סיקס או משהו בדומה לזה. אבל אני לא דן כרגע על תוכן השאלון, אלא על הדברים באופן כללי. דוקטור מרטן היה המושל הצבאי בסלוניקי, והוא בעינינו פושע מלחמה. בלי עזרתו לא יכול היה ויסליצני מפיקודיו של הנאשם לבצע את הגירוש וההשמדה של יהודי סלוניקי. מצויה בידינו עדותו של דוקטור מרטן במשפט שלו עצמו שנערך לו ביוון כפושע מלחמה. אנחנו יודעים מה אמר מרטן על איישמן באותו משפט. אני מניח שמרטן יכול לתת עדות רלוונטית. מה היו תוצאות המשפט שם? הוא נידון למאסר, אבל הוא שוחרר כעבור זמן קצר, והיום הוא עורך דין בברלין, ואפילו נכנס לחיים הפוליטיים בגרמניה. הוא נידון ביוון. הוא נידון ביוון, אבל הוא קיבל פסק דין לתקופת מאסר ארוכה. אינני זוכר כרגע אם זה 10 שנים או 25 שנה. הוא לא ישב כל הזמן, הוא שוחרר לפני הזמן, חזר לגרמניה, ואני שומע שהוא פעיל עכשיו בחיים הציבוריים. הרמן קרומי יושב במאסר כפי שאנחנו שומעים. בוודאי לא נוכל לגרום לשחרורו מן המאסר. הוא פושע מלחמה רציני בינינו. יש לנו כרטיסים רבים על פעולתו ועברו, ומה שאמרתי על שני הראשונים חל גם עליו. על פונטאדן כבר דיברתי.
אני מניח שגם הוא יכול לספר על פעולתו של הנאשם ויכול למסור עדות רלוונטית. למעשה אני מציע כי כל הארבעה יישמעו בפני בתי משפט גרמניים בהתאם להחלטת בית משפט זה ובהתאם להסדרי העזרה המשפטית ההדדית. אם הסנגור מעדיף שהם יחקרו אצל נוטריון כפי שהוא כותב או שימסרו הצהרות בשבועה, אני מסכים גם לזה. אני משאיר את הברירה בידי הסנגוריה מה הדרך הנוחה לה להבאת הראיות אשר בפי העדים האלה. ובלבד שבכל מקרה תהיה לנו גם אפשרות להציג שאלות אחדות לעדים שעה שימסרו דבריהם. אנחנו מעדיפים שימסרו עדותם בבית משפט גרמני. מה אומר אדוני על הקושי שהקיים לפי טענת דוקטור סרבציוס שבבית משפט גרמני אין חקירת עדים כמו שנהוג אצלנו? כן, אז דוקטור סרבציוס מעורר שתי בעיות. זאת היא האחת, והשנייה היא שהאנשים עשויים להפליל עצמם וזו זכות להם לשתוק. כן. לגבי הטענה השנייה, הרי אותה זכות יש להם גם בפני בית דין ישראלי. כן, בלי ספק. ואין כל הבדל במצב החוקי בין ישראל לבין גרמניה מבחינה זאת. זה נכון. לגבי חקירת העדים, נכון אמנם כי בארץ נהוגה שיטה אשר בעיני הסנגור עדיפה לבירור האמת מן השיטה הנהוגה שם. אבל בסופו של דבר הסנגור מלכתחילה רצה שהמשפט הזה יהיה לא כאן אלא בגרמניה, ואז היה זוכה לחקירת כל העדים לפי השיטה הזאת ולאו דווקא עדי ההגנה. כאן לפחות ניתנת לו האפשרות לחקור את העדים שלנו בחקירת שתי וערב. שנית, אני מסכים, הרי אנחנו צריכים להיות חוקרי השתי וערב, לא הסנגור. אם למישהו נגרם קושי עקב הפרוצדורה הזאת, לנו הוא נגרם ולא לסנגוריה. ואני מוכן להשלים עם הקושי הזה ולקבל את הנטל הזה. אבל אני מקווה שגם במסגרת החקירה הקונטיננטלית, אם זה יוסכם על ידי הצדדים, תינתן האפשרות על ידי אותו שופט בהסכמה הדדית להציג מספר שאלות בדרך של חקירת שתי וערב כשם שהדבר נהוג כאן. כן, אולי באמת שיטה מעורבת שקודם כל יוגש שאלון לעדים עם זכות לבאי כוח הצדדים לשאול שאלות נוספות, ככה כדי לכסות את שתי האפשרויות. אני מסכים בהחלט, אדוני. אין לי כל התנגדות לזה. עכשיו, מר האוזנר, יש פה עוד בקשה למחוק, ככה כתוב, שני מסמכים שכבר הוגשו ונתקבלו. שתי ההצהרות של פונטדן בנירנברג. מה עמדת אדוני לגבי זה? אם בית המשפט מבקש תשובה על זה, אצלנו אין פרוצדורה של מחיקה. של הצהרות בית המשפט יכול לא לייחס להן בסופו של דבר משקל רב, או אולי בכלל לא ייחס להן משקל. בית המשפט כבר הזהיר את עצמו בהחלטתו שלו לגבי המשקל אשר ייחס לאותן הצהרות. אם לאור כל מה שיאמר יתברר שהיה הכרח חיוני בחקירתו של פונטדן והנה הוא לא נחקר אם לא ייחקר, אז בית המשפט יחליט אם הוא מתחשב בהצהרות האלה, בתצהירים האלה, או אם הוא איננו מתחשב בהן, או באיזה מידה הוא מתחשב בהן. אבל אין אצלנו פרוצדורה של מחיקה ואני מבקש לא להזדקק לבקשה הזו. אני מצידי אינני מתנגד לכך שפונטדן ייחקר. אני מסכים שהוא יהיה אחד הנחקרים. ואני גם מסכים שלסנגור במקרה זה
תינתן זכות חקירת שתי וערב, מכיוון שאני הגשתי את ההצעה. כן. טוב, תודה. דוקטור סרבציוס, שאלה אחת לי בשלב הזה. מה בדבר שניים אלה, הופנקוטן והרטל, אז אלה שניהם אוסטרים או גרים באוסטריה, ולכן אדוני עוד לא פנה במה שנוגע להם? Hörtl befindet sich in Österreich. Hupe-Kotten weiß ich nicht genau, ob er in Österreich oder in Westdeutschland ist. הרטל נמצא באוסטריה, לגבי הופנקוטן איני יודע בדיוק האם נמצא הוא באוסטריה או בגרמניה המערבית. זאת אומרת שביחס לאלה השניים, אדוני אולי עוד יגיש בקשות בשלב יותר מאוחר, כן? Jawohl, ich bin entschlossen, diese Anträge zu stellen. כן, בוודאי מנוי וגמור עמי להגיש בקשות אלו. פרוצדורה. עכשיו, Darf ich noch eine Ausführung machen? כן. Ich stelle zunächst als Hauptantrag, dass die Zeugen hier vor dieses Gericht kommen. Und es ist, ich bitte zunächst auch eine Entscheidung des Gerichts über diesen Hauptantrag. Die Gegenvorstellungen, die der Generalstaatsanwalt erhebt, sind ja eigentlich politischer Natur und sie werden erst akut, wenn das Gericht die Vernehmung der Zeugen überhaupt für erheblich hält. Erst dann taucht ja die nächste Frage auf. Wenn dann die Einreiseerlaubnis gegeben wird, dann müssen die Zeugen entscheiden, ob sie kommen wollen. המותר לי להוסיף עוד דבר. בקשתי הראשית היא כי העדים יישמעו כאן בפני בית משפט זה, ואני מבקש כי בית המשפט יחליט על בקשה ראשית זו. השגותיו של היועץ המשפטי לגבי זה הן הרי בעלות אופי מדיני. השאלה היא אחר כך אם יינתן היתר כניסה, ואם יינתן הרי יהיה על העדים עצמם להחליט אם ירצו לבוא. אני רוצה להזכיר לאדוני מה שאמרנו בהחלטתנו הקודמת, שאם היועץ המשפטי ירצה להורות על מעצר העדים האלה כאשר הם יבואו הנה, בית המשפט לא ימנע את זה ממנו. זה ברור לאדוני. Jawohl. ואם כך הדבר, האם הפנייה הזאת, הפנייה החוזרת הזאת לברר אם הם יקבלו אשרות כניסה, האם יש בהם איזו ממשות שהיא? האם אפשר להעלות על הדעת שעד ירצה לבוא הנה כשידוע לו מראש שהוא ייאסר כאשר כף רגלו תדרוך על אדמת ישראל? Ich glaube, dass die Behörden diese Frage noch überlegen werden, denn der Generalstaatsanwalt wird ja nicht allein entscheiden können, ob ein Visum erteilt wird, und er wird wohl auch nicht allein entscheiden können, ob ein Zeuge verhaftet wird. Ich bin der Ansicht, dass das Erscheinen dieser Zeugen unbehelligt hier vor dem Gericht für optisch einen besseren Eindruck machen würde, als wenn die Zeugen hier nicht erscheinen können. אני סבור כי השלטונות עוד ישקלו בשאלה הזו, כי לדעתי אין היועץ המשפטי, לא יחליט היועץ המשפטי בעצמו אם יינתן להם היתר כניסה ואם יוצא נגדם צו על מעצר. הופעתם של העדים לדעתי כאן הייתה עושה רושם יותר טוב. אני רוצה להסביר דבר שידוע ודאי לאדוני, שהיועץ המשפטי הוא היועץ המשפטי לממשלה, ואם הוא אומר דבר כזה, אני מניח שהוא מדבר בשם הממשלה ובשם כל אחת ממשרדי הממשלה. האם זה ככה אמר האוזנר? בוודאי, אדוני. וכן, בעניין זה המצב עכשיו ברור, כך נדמה לי.
Mir war die genaue Stellung des Herrn Generalstaatsanwalts nicht bekannt. Wenn das aber eine amtliche Erklärung der Regierung ist, dann sehe ich ein, dass das Gericht eine Entscheidung hier nicht treffen kann, da sie ohne Interesse ist. נכון. מעמדו המדויק של היועץ המשפטי לא היה ידוע לי, אולם אם זוהי החלטת הממשלה, הרי ברור לי שאין בידי בית המשפט לקבל כאן החלטה. כן, כדי שזה יהיה לגמרי ברור, היועץ המשפטי הוא Kobiety, która była ukryta z dzieckiem, niemowlęciem, które אותו, miało około 1,5 roczku. אותו קרדש תפס שם אישה שהייתה עם תינוק כבן שנה וחצי. Trzymała ona to dziecko na ręku i on złapał ją, ona zaczęła go prosić, żeby ją zastrzelił, a dziecko, żeby darował życie. החזיקה בילד, וקרדש, והיא התחילה לבקש רחמים מאת קרדש יירה בה ושישאיר את התינוק בחיים. Po drugiej stronie parkanu stali Aryjczycy, Polacy, którzy wyciągali ręce, chcieli to dziecko wziąć. מאחורי הגדר עמדו פולנים שהרימו ידיהם למעלה ברצותם לתפוס את הילד. Więc ona go prosiła, chciała to dziecko dać. אז היא רצתה לתת את הילד לשם. On wyrwał jej to dziecko z rąk, ją odtrącił, to ona się rzuciła, chciała to dziecko odebrać, przestrzelił, dał jej 2 kule w brzuch, ona się wywróciła, on sobie stanął jedną nogą na nogę dziecka i drugą rozdarł to dziecko, jak się drze szmaty. To widziałem. הוא לקח ממנה את התינוק, נתן בכיוונה 2 יריות, ואחר כך לקח את התינוק בידיו וקרא אותו כמו שקוראים איזה סחבה. Dziecko zakwiliło, on rzucił to dziecko, zaczął się śmiać. Ona się doczołgała do tego dziecka, skrawiona, to dziecko się rzucało, ona złapała to dziecko i razem tak z tym dzieckiem skonała. הילד התחיל לבכות, הילד הילל, הוא זרק את הילד, האם התקרבה מתוך שותתת דם אל התינוק, ויחד ככה מתו. On śmiejąc się zobaczył, że tam biegł jakiś pies bezpański. הוא צחק וראה שעובר איזה כלב בלי בעל, כלב בלתי ידוע. Więc złapał tego psa, zaczął go głaskać, wziął na ręce szeny schund i wyciągnął coś z kieszeni, czy to cukier, czy kawałek wędliny, dał temu psu zjeść i odeszł z tym psem, głaskając go. לקח את הכלב, התחיל ללטף אותו ולקח מכיסו משהו סוכר או משהו דומה ונתן לכלב והלך איתו. Więc się sami nastawiali na lufy karabinów, żeby nas trafić od razu w serce. עמדתי אני בשורה יחד עם אחי ובכוונה ניסינו לעמוד מול לא הרובה כדי שיפגעו בנו בלב. Madua? Bośmy Dlaczego? wiedzieli, że dawali tylko jedną salwę i kto został ranny, to go z żywcem zagrzebywali i zasypywali wapnem, zalewali. כי ידענו שנותנים כרגיל רק ירייה אחת ומי שעוד נשאר בחיים נקבר חיים ועוד הוסיפו סיד לבור, לקבר. W ostatniej chwili, przed rozstrzelaniem, grupa przyszła SS-owców, jakichś wysokich oficerów ברגע האחרון באה קבוצה של אנשי SS i zapytali się, co to jest, co tutaj jest. ושאלו מה זה. Więc ten zameldował, że wyciągnęli tam 50 Żydów z bunkra i rozstrzeliwują zgodnie z rozkazem. אחד מהם הודיע שהוציאו 50 יהודים מבונקר ויורים בהם בהתאם לפקודה. Więc wtedy ten dowódca, patrząc się na nas, powiedział, to są tłuści Żydzi, wszystko na mydło. Das sind fette Juden, alles auf Seife. על זה אמר המפקד שלהם, אלה הם יהודים שמנים, כולם טובים לסבון. I wtedy nas zaprowadzono do pociągu, który stał jeszcze nie odjechał, transport. ואז הביאו אותנו לרכבת,
טרנספורט שעוד עמד וטרם יצא. Więc ładowanie do transportu wyglądało w ten sposób. To były wysokie towarowe wagony rosyjskie. ההטענה הייתה בצורה כזאת, היו אלה קרנות מסע רוסיים גבוהים. Nie było żadnych stopni i jeden musiał drugiego podsadzać, żeby wejść do środka. לא היו מדרגות וכל אחד צריך היה להרים את השני כדי להכניס אותו לתוך הקרון. Dookoła stali esesowcy z psami i widziałem, jak stała grupa ludzi przed wejściem do wagonu. מסביב עמדו אנשי אס עם כלבים וראיתי קבוצה אחת של אנשים לפני כניסתם לקרון. Stała przy tej grupie jedna starsza kobieta i w pewnej chwili esesowiec puścił na nią psa. עמדה שם בקבוצה אישה זקנה אחת וברגע מסוים איש אס אס שיסה כלב עליה. Pies skoczył na nią, wyrwał jej kawał mięsa z pośladka razem z materiałem i z tym ochlapem przybiegł do tego swego pana. הכלב התנפל עליה, נשך אותה, הוציא ממנה חלק מבשרה מהחלק האחורי התחתון של הגוף וחזר עם החלק הזה אל בעלו. Ona z tego strachu krzyknęła i wskoczyła do wagonu poprzez ludzi. היא מפחד השמיעה צעקה וקפצה לקרון מעל האנשים. Oni się strasznie wtedy śmiali. הם צחקו מאוד. Gdy nas załadowali, ponad 100 osób do tego wagonu, zamknęli na siłę drzwi. כשהטעינו אותנו, למעלה מ100 איש לקרון הזה, סגרו את דוקטור הדלת. בוז'מינסקי, אתם ידעתם שזה משלוח מוות, נכון? Wyście wiedzieli, że to jest ekspedycja na śmierć. מדוע עליתם לקרון הזה? Dlaczego weszliście do tego pociągu? Więc tak, no, myśmy byli bezbronni, nas zgonili, nasze morale były już zupełnie złamane. Myśmy już byli... היינו חסרי ישע, המורל שלנו היה לגמרי שבור. Oni nas już przygotowali przez szereg miesięcy do tego, że na sam głos to myśmy tracili swoją wolę, drzeliśmy. הם הכינו אותנו כבר במשך חודשים רבים, שלשם הקול שלהם אנחנו כבר התחלנו לרעוד. To była zbiorowa psychoza. Ludzie nie wiedzieli, nie mogli w ogóle opanować się. הייתה זו פסיכוזה קיבוצית שאי אפשר היה להתגבר עליה. W wagonie to ludzie stłoczeni, zduszeni byli, a przed wagonem stali Ukraińcy, którzy pilnowali, i stali בקרון Niemcy. כולם נדחקו, ולפני הקרון עמדו אוקראינים, I śmiali się, mówili, no będziemy mieli dużo mydla i na gulasz wszystko jedzie. וצחקו ואמרו עכשיו יהיה לנו הרבה סבון וכולם נוסעים לעשיית גולש. אולי נקצר עכשיו, דוקטור בוז'מינסקי, אתה קפצת מהרכבת הזאת, נכון? pan wyskoczył z tego pociągu. כן. הלכת בכיוון ליער, הסתתרת שם וחזרת לפשמיש. Poszedł pan w kierunku lasu, schował się pan tam i wrócił pan do Przemyśla. Więc, כן. więc ja widząc אין דבר, אנחנו נקצר כאן. אני רציתי כמה פרטים לקבל ממך, כעת רק אני רוצה להתקרב לסוף עדותך. לאחר איזה זמן נכנסת לבונקר עם עוד מספר אנשים. Po pewnym czasie wszedł pan do bunkru z jeszcze pewną ilością ludzi שם אישה פולניה הסתירה אותך. i tam i stamtąd kobieta Polka schowała pana. Znaczy, ja najpierw wróciłem do tej kobiety Polki, bo nie miałem gdzie wrócić. אני קודם חזרתי לאישה הפולניה הזאת, לא היה לי לאן לחזור, Która sama została, gdyż rodziców jej ojca zabili, a resztę rodziców, członków rodziny wywieźli do Niemiec na roboty היא przymusowe. נשארה גלמודה, את אביה הרגו ואת יתר בני המשפחה העבירו לגרמניה לעבודות. Więc ona została ze swoją 7-letnią siostrzyczką. היא נשארה עם אחות קטנה שלה, בת 7. Więc gdy zobaczyła mnie, gdy do niej przyszedłem, rozbite i, prawda, zniszczone, poprawione całe, כשראתה אותי שותת דם ושבור, bo ona była przedtem sąsiadką moją, gdzie ja mieszkałem. והיא קודם הייתה שכנתי במקום שגרתי. Więc przyjęła mnie, obmyła, prawda, dała miejsce lokum, gdzie mogłem się przespać. קיבלה אותי, רחצה אותי, נתנה לי מקום שיכולתי לישון,
ושם נשארת עד שהגיע הצבא הסובייטי לפשמשל ושחרר. I tam pan pozostał, aż przybyło Najpierw jeszcze- wojsko sowieckie i Tak. pan się zwolnił. Ale jeszcze wróciłem najpierw do getta Ani od Hazarti kodem la ghetto. i w getcie widziałem, jak ten dany pan Schwamberger, U baghetto roiti Hahua Schwamberger, który wtedy strzelał, mordował, zbił chłopca jednego młodego, asher yara któremu veracach, dał 80 uderzeń pejczem. Natan- Trzymali go tak na krześle i dał mu 80 uderzeń. נתן בפייץ' 80 מכות לילד אחד. אתה רואה פה בבית המשפט את אותו הנער שקיבל 80 מכות? Czy pan widzi tutaj tego chłopca, Tak. który dostał te To 80 jest ten uderzeń? oficer, זה który הקצין się... קולמן על Tak, ידי. ten oficer. זהו הקצין שיושב על יד מר האוזנר. Więc normalnie po 50 uderzeniach chłopak nie wytrzymywał i wtedy on strzelał. Ponieważ ten właśnie wytrzymał... כרגיל, רגע אחד. תפסיקו בבקשה את העברת התמונה הזאת. זה לא ייתכן, זה גורם לאי שקט שם. כן, בבקשה, אדוני ימשיך. כרגיל ילד לא יכול היה להמשיך אחרי 50 מכות. Normalnie po 50 uderzeniach sam osobiście zabijał. אז אחרי 50 מכות באופן אישי היה הורג את הילד. Ponieważ ten wytrzymał 80 היות uderzeń וזה החזיק מעמד אחרי 80 מכות, i później kazał mu biec i on pobiegł, וציווה עליו גם לרוץ והוא רץ, podarował mu życie. נתן לו את החיים. Poza tym widziałem jeszcze, weszedł do jeden z gestapowców, niejaki Reisner, אחר כך ראיתי איש גסטאפו אחד בשם רייזנר, który weszedł do getta wieczór na dziewczynki. שנכנס לגטו בערב כדי להשתשע עם נשים. Spotkał chłopca żydowskiego, lat około 18, פגש tam נער יהודי כבן 18 i chciał go zastrzelić. ורצה לירות בו. Ten rzucił się na tego gestapowca, wyrwał mu rewolwer i przebił go najpierw nożem, później mu wyrwał rewolwer. הוא התנפל על האיש הגסטאפו, דקר אותו בסכין ותפס ממנו, לקח ממנו את האקדח Później uciekł. וברח. Gestapowiec był tylko zraniony, wzięto go do szpitala i zaraz wzięto 50 Żydów jako zakładników. האיש הגסטאפו היה רק פצוע, לקחו אותו לבית החולים ולקחו 50 אנשים יהודים כבני תערובת. Na drugi dzień złapano tego chłopca, למחרת תפסו את הנער, 25 zakładników rozstrzelono, ירו, הוציאו להורג 25 מאנשי הערובה, a tego chłopca i jeszcze dwóch i psa powieszono publicznie w getcie. ואת הנער הזה עם עוד 2 ועוד כלב נוסף בפומבי תלו בגטו. טוב, דוקטור גושמינסקי, אתה חזרת לבונקר ושם הסתתרת וכך ניצלת. wrócił pan do bunkru, נעזוב את השאר. כן, אדוני יסביר לו בבקשה. כן, אני אסביר. ברור. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a
fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.